הייתה הופעה, כנר על... נו, אני כבר מבולבלת מכל המצב. איזו הופעה? כנר דוד. כנור דוד. כנור דוד. ויצאתי מהקולנוע, נודע לי שביהודה לוי נפלה קטיושה. שמעתי פתאום התפוצצות, קפצתי מהמיטה, הלכתי וראיתי ראיתי מהמרפסת שפונה לצד הרום, ראיתי הרבה אור, ואיפה נראה שבלון גז התפוצץ ונדלק. ברור שנבעלתי, אבל... אז במצב הנוכחי זה אומנם משפיע, אבל אין ברירה, אנחנו חייבים להתרגל למצב. שלא הכל הכי הכי אל תשכח דבר אחד, שהעולם הוא אכזר. הכפר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי. אנחנו כבר שתינו קפה, לי נתנו כדור, אני רגועה. שינוי והחלפת דעות. זה לא יקרה פה דבר כזה, אנשים קודם מקבלים. כמו שמקבלים את הקטיושות ואת ההפגזות, מקבלים גם את זה. איזון, אוזניים וקירוז. מוכרחים לעמוד בזה. זה לא שאלה שרוצים או לא רוצים, אלא מוכרחים. וזהו זה, אפשר לזוז. למה קבלתך? וזהו זה, אפשר לזוז. שמוע כבר 22 שנה, אנחנו לא נזוז מכאן. וזהו זה,